בשעה טובה ומוצלחת, כל בני משפחת ה-400 של טריומף הגיעו לישראל, ואני מתחיל מהטראקר, אחד המצטרפים החדשים, אופנוע בסגנון פלט-טרק, מגיע גם פה בשחור הזה ובצהוב, עם הלוחית 400 הזאת פה בצד ועם כיסוי למושב, אפשר להוריד את זה כמובן. פה הכידון רחב יותר וגם מקבלים צמיגים בסגנון פלט-טרק של פירלי. פה אפשר לראות את זה קצת יותר. מושב כזה מגניב ומסוגנן עם מלא סטייל. אליו מתווסף הדגם השני שהגיע, שזה הטרקסטון 400. חוויית הטרקסטון ב-400 סמ"ק עם חצי פרינג כזה, פנס גדול, פיל כזה של 80s, 90s. צמיגי כביש, פירלי דיאבלו רוסו, יש לנו פה מראות מעוצבות, כידון עם קליפונים, פקק דלק כזה מגניב, עיצוב ממש כזה קפה רייסר רטרו כזה. גם פה כיסוי למושב שאפשר להוריד, וגם הטרקסטון מגיע לנו בעוד צבעים, יש את הלבן, כחול, שחור אני רוצה להגיד, אפור עכבר הזה, יש לנו פה את הכסוף אדום, ויש לנו פה את השחור אדום כסוף, ויש לנו אותו גם בצהוב, פה בתצוגה. אז הכל התחיל בעצם מהספיד 400, שהוא אופנוע רטרואי לכביש, גם עם צמיגים בחתך כביש, ג'אנטים יצוקים, ואיתו הושק ביחד הסקרמבלר 400X, שמגיע גם עם צמיגים דו-שימושיים, כזה כיסוי מקדימה על הפנס. מושב כזה מגניב ומעוצב, הפלטה פה, הפלח הזה פה בצד, מנגיש את חוויית הסקרמבלר לרוכבים גם יותר צעירים ובמחיר הרבה יותר נגיש. כמובן שיש לנו אותו גם בירוק המסורתי של המשפחה וגם בכתום המגניב הזה, ממש צבע יפה. ב-2025 הצטרף גם הסקרמבלר XC למשפחה, גרסה מסוכסת של גרסת הסקרמבלר X הרגילה. אנחנו רואים פה חישוקי שפיצים וכנף קדמית גבוהה ומגן רוח קדמי שמגיע כסטוק, גם מגיע בעוד צביעות, גם בצביעה הכהה הזאת יותר וגם בצביעה הצהובה המגניבה הזאת. בעצם 5 כלים שכל אחד מהם מיועד ככה למשהו קצת שונה, וכולם עושים שימוש באותו מנוע סינגל מקורר נוזל 398 סמ"ק עם הספק של בערך 40 כוח סוס. מערכות מתלים דומות, יש לנו קצת הבדלים בגרסאות שמיועדות לרכיבה קצת יותר בשבילים, גלגל 19 גדול יותר מקדימה, כולם מתאימים לרישיון האחד וכולם באזור של ה-40-45 אלף שקל.